אנשי הפסטיבלים, אנשי הטבע, מה קורה עם כל החבר'ה האלה הטובים בארץ? למה הם לא מגיעים לאירועי שלום? למה הם לא פועלים למען שלום בארץ הזו? למה הם לא עושים משהו נגד המלחמה? אז אני יודע, בשביל לעשות משהו צריך לחיות אותו, צריך להרגיש אותו בגוף, צריך לדבר עליו, צריך להחיות אותו כדי שהוא יקרה. יש לנו כוח כאזרחים, ובמיוחד כאנשים צעירים, לקדם את הדבר הזה פה בארץ. מה שמרגש בוודסטוק זה שזה לא ארגון, זה לא תנועה, זה לא עמותה, זה לא שום דבר ממוסד. מרימים פה אירוע גדול שכולו בהתנדבות, ולמעשה נוצרה תנועה שלמה סביב הפרויקט הזה כדי להרים את האירוע. זה התחיל מהשראה מאירוע שלום שהיה לפני כמה חודשים. זה היה ערב אחד באולם הזה, והיו כל מיני הופעות ונאומים, והיו הרבה אנשים כאלה מכובדים, וזה היה אירוע מרגש. והייתה שם אישה אחת שקראו לה הדר שטרן. בסוף האירוע היא התחילה לדבר על זה שצריך להביא את התוכן הזה לעולמות של החבר'ה הצעירים, גם האלטרנטיביים, אנשי המוזיקה, האומנים, אנשי הפסטיבלים, אנשי הטבע, מה קורה עם כל החבר'ה האלה הטובים בארץ? למה הם לא מגיעים לאירועי שלום? למה הם לא פועלים למען שלום בארץ הזו? למה הם לא עושים משהו נגד המלחמה, או כדי לשפר את החיים שלנו כאן? אנחנו חושבות שלמוזיקה ולאומנות ולאנשים צעירים יש כוח להזיז פה דברים, וכל אותם חבר'ה שעד היום לא היו בהפגנות ולא היו בארגוני שלום ולא היו אקטיביסטים, מתעוררים בזכות הוודסטוק. הצלחנו לייצר שפה חדשה שמדברת לאנשים, שפוגשת אותם בלב, שפוגשת אותם במקום אופטימי, במקום שפתאום אנשים מרגישים שיש להם שייכות, שיש להם איזה שבט שהם לא הכירו לפני. זה אנשים שיש להם גם רוח, גם אופטימיות וגם רצון לשינוי. וזו השפה שאנחנו מייצרים פה, וזה בעיניי הסוד של הוודסטוק, והסיבה שהתחלנו את זה 6 נשים, אבל הצטרפו כל כך הרבה אנשים מדהימים, וסמי אתה ביניהם, שמשקיעים המון שעות והמון אנרגיה כדי לגרום לדבר הזה לקרות. כאילו מעניין אותי איך זה בשבילך, מה זה עושה לך מאז שהצטרפת לוודסטוק. אוקיי, אז קודם כל אני מזמן מחפש את הפלטפורמה הזאת של השלום. ההפגנות שיוצאות, הן לא מדברות על שלום. אני חיפשתי להביא את הקול הזה של שלום. אני חיפשתי לצעוק אפילו את הקול הזה של שלום. אם רוצים לעשות שלום, אז לא צריך ללכת בדרכים מסובכות. פשוט צריך להתארגן, צריך להיות ביחד וצריך לחיות את השלום. כאילו אני גם מגיע מהתחום של הקואוצ'ינג. אז אני יודע, בשביל לעשות משהו צריך לחיות אותו, צריך להרגיש אותו בגוף, צריך לדבר עליו, צריך להחיות אותו כדי שהוא יקרה. אני חושבת שעם כל המלחמות שנכנסנו אליהן, ובמיוחד לאחרונה, מאז שכל הסיפור השלום נגדע ונרצח אי שם בשנות ה-90, ומאז מלחמות שהלכו והידרדרו, אנשים כבר שכחו שבעצם זה מה שאנחנו רוצים. זה כאילו קיבלנו גזירת גורל, שהדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לייחל לו זה שהמלחמה הזאת תגיע להפסקת אש, ויהיה לנו שנה שקט עד המלחמה הבאה. אני חושבת שהחזרת השיח על שלום זה קודם כל רגע, זה תזכורת של, לשם אנחנו רוצים להגיע? אוקיי. אז כל התכנון של הפעולות שלנו, על איך אנחנו מסתכלים על המצב, על איך אנחנו כאזרחים פועלים בו, זה כבר אחרת, והשיח הוא אחרת. והיצירה של הוודסטוק זה ממש הוכחה לזה מבחינתי, כי ברגע שהתחלנו פעולה, זה מעורר בנו תקווה מחדש. בעצם זה שזה מעורר בנו תקווה מחדש, זה גורם לנו לפעולות ממשיות בעולם, והפעולות הממשיות יכולות לגרום לשינוי. אז זה כמו מנוע שמזין את עצמו. אז למי שאין לו שלום, או שהוא סקפטי, או שאומר מה הדבר הזה כבר יכול לעשות, אני אומרת, בוא ל3 ימים, מקסימום יהיה לך פשוט כיף, אבל אני מאמינה שיהיה שם יותר מזה. ואני גם מקווה לצופים, לאנשים שרואים, כאילו גם אם לא יבואו לפסטיבל, אני מקווה לפחות שניגע להם במקום הזה שקשור לתקווה. אני מקווה שניגע להם במקום הזה הקטן, כאילו שיש בהם, שיש בו תקווה לשלום. אני מקווה לעורר אותו. ואני גם מדמיין את הקול הזה של התקווה, כאילו זה קול של הכי הגיוני, כאילו קול של ילד קטן שנולד, שפשוט רוצה שאנשים יחיו ביחד, פשוט רוצה שהוא יראה את ההורים שלו שמחים, פשוט רוצה שיראה את הסביבה שלו שמחה, רוצה לראות את השכנים שמחים. כאילו זה באמת קול של שהוא ממש הגיוני בשבילי. וכל העניין הזה של מלחמה זה כאילו כל הפציעות שנהיו לאורך השנים, כל הרבדים ששמים על הפצעים. אז הדיבור הזה של השלום זה הדיבור הכי פיור
ונקי שנובע ממקום מאוד מאוד נקי בתוכי. תודה לך סמי, אין עליך, נתראה באירוע וודסטוק הקרוב.